יודעים שממש לפני כמה ימים, חברה טובה שלי אמרה לי שכל פעם שהיא שומעת את השיר הזה היא בוכה. שאלתי אותה למה, כי השיר הזה הוא בעצם שיר שדווקא בא לחזק את המקום הזה של האישה בתוך החברה. לאו דווקא בתוך החברה, אלא גם אם אתה גבר, פשוט לא לתת לאף אחד לעשות איתך, עם הגוף שלך, איתך, עם הגוף שלך, משהו שאת לא רוצה, שאתה לא רוצה. וזה נראה לי דבר לגיטימי וטבעי. אז השיר הזה נכתב בדיוק מהמקום הזה. ולצערי הרב הוא רלוונטי בכל שנייה ושנייה, ואני מתפללת שאני פשוט יום אחד לא אעשה אותו בהופעות, אבל עד אז אני מקדישה אותו לכל אלה שצריכים וצריכות את הכוח הזה.